그들은 저를 폭행하려고 했어요. הם ניסו לתקוף אותי. 멈추다. 합색. 불이 났어요. יש שריפה. 저는 항생제, 아스피린, 페니실린에 알레르기가 있어요. 아니 알레르기 לאנטיביוטיקה, אספירין, פניצילין. 저는 팔, 다리, 손가락이 부러졌어요. אני חושב ששברתי את הזרוע, הרגל, האצבע. 영수증 주세요. אפשר לקבל קבלה? 여기가 아파요. כואב לי כאן. הם ניסו לתקוף אותי. הפסק. יש שריפה. אני אלרגי לאנטיביוטיקה, אספירין, פניצילין. אני חושב ששברתי את הזרוע, הרגל, האצבע. אפשר לקבל קבלה? כואב לי כאן. 구급차를 불러요. תזמין אמבולנס. 감기에 걸렸어요. יש לי שפעת. 저는 피를 흘리고 있어요. אני מדמם. 급해요. זה דחוף. 저는 임신했어요. אני בהיריון. 저는 두통, 복부, 통증이 있어요. יש לי כאב ראש, כאב בטן. 저는 당뇨가 있어요. אני חולה סוכרת. תזמין אמבולנס. יש לי שפעת. אני מדמם. זה דחוף. אני בהיריון. יש לי כאב ראש, כאב בטן. אני חולה סוכרת. 어지러워요. אני מרגיש סחרחורת. 저는 혈압이 높아요. 낮아요. יש לי לחץ דם גבוה, נמוך. 경찰서, 병원은 어디에 있어요? היכן נמצאת תחנת המשטרה, בית החולים? 저는 우리 대사관에 연락하고 싶어요. אני רוצה ליצור קשר עם השגרירות שלי. 저는 기절했어요. התעלפתי. 제 짐, 가방, 지갑을 도난당했어요. נגנב לי הכבודה, התיק, הארנק. 저는 폭행당했어요. תקפו אותי. אני מרגיש סחרחורת. יש לי לחץ דם גבוה, נמוך. היכן נמצאת תחנת המשטרה, בית החולים? אני רוצה ליצור קשר עם השגרירות שלי. התעלפתי. נגנב לי הכבודה, התיק, הארנק. תקפו אותי. 뭔가를 추천해 줄 수 있어요? תוכל להמליץ על משהו? 저는 너무 많이 마신 것 같아요. אני חושב ששתיתי יותר מדי. 비었어요. נחתכתי. 경찰을 불러요. תתקשר למשטרה. 아파요. יש לי
בחילה. 조심하세요. 히자헤르. 저는 을을 위해 약물 치료 중이에요. 아니 알 트루포트 레 תוכל להמליץ על משהו? אני חושב ששתיתי יותר מדי. נחתכתי. תתקשר למשטרה. יש לי בחילה. היזהר. אני על תרופות ל... 저는 피를 흘리고 있어요. 아니, 메담엠. 구급차를 불러요. 타즈민 암뷸런스. 저는 폭행당했어요. 타크푸 오티. 저는 기절했어요. 히트 알랍티. 불이 났어요. 예쉬 스레파. 경찰서. 병원은 어디에 있어요? 헤이칸 님쳇 타하낫 하미슈타라 베트 하콜림. 저는 혈압이 높아요. 낮아요. 예슈리 라하츠 담 가보하 나무흐. 아니 메담엠. 타즈민 암뷸런스. 타크푸 오티. התעלפתי. יש שריפה. היכן נמצאת תחנת המשטרה, בית החולים? יש לי לחץ דם גבוה, נמוך. קמגיה קולסיו. יש לי שפעת. כדרן 저를 폭행하려고 했어요. הם ניסו לתקוף אותי. יוגיגה אפיו. כואב לי כאן. ממצודה. הפסק. זה ג'ים, גבנג, ג'יגבל דונן דנגסיו. נגנב לי הכבודה, התיק, הארנק. 저는 특별한 다이어트 중이에요. 아니, 비디에타 미우헤덧. 저는 임신했어요. 아니, 베헤라욘. 예슈리 샤파앗. 헴 니수 리트코프 오티. 코에블리 칸. 하프섹. 니그나블리 하쿠다. התיק, הארנק. אני בדיאטה מיוחדת. אני בהיריון. 저는 팔, 다리, 손가락이 부러졌어요. 아니 חושב ששברתי את הזרוע, הרגל, האצבע. 저는 두통, 복부, 통증이 있어요. יש לי כאב ראש, כאב בטן. 급해요. זה דחוף. 저는 급히 의사가 필요해요. 아니 זקוק לרופא בדחיפות. 저는 당뇨가 있어요. 아니 חולה סוכרת. 영수증 주세요. אפשר לקבל קבלה? יורי יסיו. יש לי חום, טמפרטורה. אני חושב ששברתי את הזרוע, הרגל, האצבע. יש לי כאב ראש, כאב בטן. זה דחוף. אני זקוק. לרופא בדחיפות. אני חולה סוכרת. אפשר לקבל קבלה? יש לי חום, טמפרטורה.
저는 우리 대사관에 연락하고 싶어요. 아니 רוצה ליצור קשר עם השגרירות שלי. 도와주세요. 아조르리. 전화 좀 사용할 수 있을까요? 위급 상황이에요. 아니 יכול להשתמש בטלפון שלך? זה מקרה חירום. 저는 너무 많이 마신 것 같아요. 아니 חושב ששתיתי יותר מדי. 뭔가를 추천해 줄 수 있어요? תוכל להמליץ על משהו? 어지러워요. 아니 מרגיש סחרחורת. 저는 항생제, 아스피린, 페니실린에 알레르기가 있어요. 아니 알레르기 לאנטיביוטיקה, אספירין, פניצילין. אני רוצה ליצור קשר עם השגרירות שלי. עזור לי. אני יכול להשתמש בטלפון שלך? זה מקרה חירום. אני חושב ששתיתי יותר מדי. תוכל להמליץ על משהו? אני מרגיש סחרחורת. אני אלרגי לאנטיביוטיקה, אספירין, פניצילין.